מושג, אם נאמר את האמת, מה אומרים אחד לשני הנשיא אובמה וראש הממשלה נתניהו בחדר הסגור, אבל אנחנו מאוד מקווים לשמוע אותם עוד מעט במסיבת עיתונאים, בחדר הפתוח הזה. זה קצת מתעכב, אבל אתה ממתין שם, דני קושמר. כן, וגם אז נשמע מה שהם סיכמו לומר על מה שהיה במסיבת העיתונאים כמובן. יונית, אנחנו מלווים את הנשיא אובמה מהבוקר מנתב"ג. הוא נשיא וגם סוג של רוקסטאר, והיום הוא הפעיל באמת את כל קסמו, אז ליווינו אותו מנתב"ג למעונו של הנשיא, למעונו של ראש הממשלה. היו ילדים ושירים וגם קצת קיץ' ושתי פגישות. הכתבה של אלעד שמחיוף. הנה דוגמה קטנה לנקיטת יוזמה. כולם שרים ורק ילד אחד לא מחכה לראות אם הנשיא אובמה ילחץ לו את היד, הוא מושיט את ידו בעצמו. כמה סמלי שזה קורה דווקא כאן. טקס קבלת הפנים לאובמה בבית הנשיא, אירוע שבו דובר רבות על נקיטת יוזמה והושטת יד לשלום, אירוע שבו ילדי ישראל הם שקיבלו את מרכז הבמה. I want to thank you for the support of the Iron Dome system, which protected us and brought hope and security to my family and friends. אחרי השירים וההקדשה של אובמה בספר האורחים, נכנסו שני הנשיאים לפגישה אישית בנושאים מדיניים ביטחוניים. בחוץ האורחים ניצלו את הזמן להצטלם עם הלימוזינה הנשיאותית, כן, זו שתודלקה כמו שצריך. You came to us with a clear message that no one should let skepticism win the day. A vision that says clearly that peace is not only a wish, but a possibility. The work we do in our time will make it more likely that the children that we saw today, alongside children from throughout the region, have the opportunity for security and peace and prosperity. במהלך האירוע נטעו אובמה ופרס עץ מגנוליה שהובא במיוחד מארצות הברית. אובמה הפגין כישורי גננות, מוטיב שחזר על עצמו גם בקבלת הפנים בבית ראש הממשלה. בשעה שאובמה כתב בהקדשה שזהו עונג להיות שוב בישראל, דנו איתו בני הזוג נתניהו על הקשיים ולהיות סמלי. אפשר להניח שגם בפגישה האישית של שני המנהיגים שבאה כמה דקות אחר כך, הם שוחחו על הבדלים בין שמאל וימין.